טוב, אז אנחנו עוסקים עדיין במלאכת המשכן, והפסקה שנעסוק בה היום עוסקת בה, אז הפסקה שנעסוק בה היום עדיין עוסקת במלאכת המשכן ולמפגש בין שבת לבין המשכן. אני אתן עוד כמה מילים לפני שניכנס פנימה. כידוע, האזכור של שבת בפרשיות המשכן הוא כפול, מופיע פעמיים. פעם אחת בפרשת כי תישא, דהיינו אחרי שיש פרשיות תרומה ותצווה, כולן מצוות על בניין המשכן על כל חלקיו, ואז בסוף, כן, אך את שבתותיי תשמורו וכולי ושמרו בני ישראל את השבת. זה בפרשיות תרומה ותצווה. באמצע, עכשיו אחרי השבת ההיא של פרשת כי תישא, כידוע יש חטא העגל והעסק נפל, ולכן יש מחדש את המשכן, ועוד פעם התורה מתארת כל הסיפור הזה, כבר זה כבר בביצוע בפרשיות והקל פקודי, מוזכרים עוד פעם כל סדר בניית המשכן, אבל שם השבת מוזכרת בפתח הדברים, לא כמו בתרומת תצווה כי תישא, שזה השבת מופיעה בסוף, כאן השבת פותחת, כן? ששת ימים תעשה מלאכה וכולי, לא תברו זמן שבת, ואז יש הציווי של המשכן, כן? והשאלה היא, שהמשך חוכמה כאן מעלה, היא שאלת למה התורה משנה את הסדר? למה בתיאור הראשון השבת נמצאת בסוף התהליך, ואילו בתיאור השני, השבת נמצאת בתחילתו של התהליך. זו השאלה הפרשנית שהוא מבקש להתמודד איתה. בסדר? בואו נראה עכשיו מה הוא כותב. הנה, בפרשת תישא נאמר שבת אחר מלאכת המשכן. ופרשה זו נאמרה להיפוך מלאכת המשכן אחר השבת. וכבר עמד על זה בספר חסידים, סימן תו קוף סמכה. או, יש מי שרוצה לראות, יראה בספר חסידים, הוא עומד על זה, נותן תשובה טכנית, הוא טוען שכשאני אומר לך לעשות משהו, אז אני תמיד אגיד בסוף את מה שאני רוצה שתעשה בהתחלה. זהו. אני אומר לך, אני רוצה שתעשה א' ב' ג', הג' הוא הדבר שאותו אני רוצה שתעשה ראשון. ולכן בציווי זה א' ב' ג', בביצוע זה ג' ב' א'. אגב, זה מסביר בזה גם את העובדה שיש עוד הבדל בין תרומת תצווה ויקהל פקודי ומה הוא. זה אנחנו מכירים את זה מוויכוח, מדיון נוסף שאנחנו מכירים, שבתרומת תצווה הסדר הוא כלים ואחר כך המשכן, ביקל המשכן ואחר כך הכלים, כן? בצל אל היית, שאומר משה רבינו לבצל אל, מה איך אתה יודע וכו', כן? על כל פנים, לפי הספר חסידים, אז זה מובן, נכון? שתמיד זה, אם אומרים לך א' ב' ג', אז הביצוע יהיה ג' ב' א'. וזה ככה זה יוצא. טוב, זה דרכו של ספר חסידים. אז מי שרוצה, יש לו את התשובה הזאת. עכשיו, אבל המשך חוכמה כמובן רוצה לתת לנו לא רק הסבר טכני, אלא הסבר מהותי, פנימי, על היחס, אם תרצו, בין קדושת המקדש לקדושת השבת. שזה הדבר המרכזי שהוא רוצה לחתור אליו. אז אנחנו, נראה דבריו, ננסה להבין מה הוא רוצה להחכים אותנו בעניין הזה. ויתכן. דהנה מלאכת המשכן, אינו דומה למכשירי עבודה דלא דחו שבת. משום דמכשירין אפשר לעשותן מערב שבת, מה שאין כן המשכן אי אפשר להיות בלא שבת, לכן הווה אמינא דדחי שבת. נסביר. יש בכל מיני דינים שבהם אנחנו אומרים, כן, שיש מצווה שדוחה שבת, למשל מילה דוחה שבת. אבל להלכה אנחנו פוסקים שרק המילה עצמה דוחה שבת, אבל מכשירי המילה
אם אין לך סכין כדי למול, כן? ואתה רוצה עכשיו לייצר את הסכין, זה לא דוחה שבת. למה? כי את המכשירים יכולת לעשות מערב שבת. המילה עצמה כתוב ביום השמיני, צריך לעשות, אם השמיני הוא שבת, אני צריך לעשות אותה בשבת, אין לי ברירה אחרת, כן? אבל המכשירים אפשר לעשות אותם מערב שבת, לכן המכשירים לא דוחים שבת. בסדר? אז גם אותו דבר, מכשירי עבודה לא דוחים שבת, העבודה עצמה דוחה שבת, עבודה במקדש דוחה שבת, כן? מקריבים תמידים, מקריבים מוספים בשבת, כן? כי העבודה עצמה דוחה שבת, אבל המכשירים של העבודה לא דוחה שבת. אז אומר המשך חוכמה, זה נכון לגבי, לכאורה בניית המשכן היא סוג של מכשירים, כן? אז הייתי אומר שלא תדחה שבת. אבל הוא אומר, לא, בניית המשכן היא לא מכשירים. למה? כיוון שברור שכדי לבנות המשכן צריכים לוקח יותר מיום יומיים לבנות המשכן. כן? אז זה לא דבר שאפשר לעשות אותו מערב שבת. גם אם אני אתחיל אותו ביום ראשון, אני לא אגמור אותו עד שבת. משך העשייה הוא זה, לכן אם כמובן אם נעבוד גם בשבתות, אז נקדים את בניית המשכן ונוכל להקריב את הקורבן הראשון יותר מוקדם. ולכן הוא אומר, ייתכן דהנה מלאכת המשכן אינו דומה למכשירי עבודה דלא דחו שבת, משום דמכשירין אפשר לעשות אותם אלו שבת, מה שאין כן המשכן אי אפשר להיות בלא שבת. לכן הווה אמינא דדחן שבת. וייתכן דבעבודה הותרה שבת, משום, עכשיו למה, עכשיו הוא בא לשאול את השאלה עצמה, למה באמת עבודת המשכן, עבודת המקדש, כן, העבודות, כן, העבודה ממש, לא בניית המשכן, אלא העבודה, הקרבת הקורבנות, למה זה דוחה שבת, כן, זה בעבודה הותרה שבת, לא רק דוחה שבת, אלא, הוא אומר פירוש, הותרה בשבת, כן, מותר לעשות, זה לא דחויה להקריב קורבנות, באותם קורבנות שמקריבים אותם במקדש בשבת, כן? זה הותר בשבת. למה זה הותר? משום דב המשכן הלא שורה הכבוד והשכינה מצויה שם והשבת עדות לבאי עולם שהשם יתברך ברא עולם וחידשו מהאפס המוחלט והעבודה מורה על השגחת השם יתברך בפרטיות ומקיימו בכל עת ורגע ברצונו יתברך וכל העולם הוא מתהווה ומתחדש בכל עת ורגע ברצונו יתברך. כאמור לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו. אשר מזה למדו בתפילה מחדש בכל יום תמיד מעשה וראשית. ושם מאון השם יתברך. וכמו שאמר שלמה בנו בניתי בית זבולך. לכן אף המכשירים כמו כליית העומר וחבטתו ואפיית שתי הלחם. וכולי, למען דאמר, נפסל בניו תנור מקדש, דוחין שבת. למה עבודת המקדש יכולה לדחות שבת? כי מה הרעיון של השבת? כאן במשך חובה הוא אומר לנו, מעמיד אותנו על הרעיון הבסיסי של השבת, ועל הרעיון הבסיסי של עבודה, והוא מראה לנו שעבודה לא צריכה שבת, זאת אומרת עבודה יכולה להסתדר בלי שבת, ולכן עבודה דוחה את השבת. אבל לא בניית המקדש, תכף נראה למה. כן? בוא נסביר. מהי השבת? השבת, כשעם ישראל שומר את השבת, אומר משך חוכמה, עדות לבאי עולם שהשם יתברך ברא העולם וחידשו מאפס המוחלט. אנחנו שופטים שבת כדי להעיד על מעשה בראשית. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ ויום השביעי שבת ירבש, לכן אנחנו שופטים ביום השבת כדי לבטא ולהעיד על זה שהעולם נברא והעולם מחודש. זאת משימתנו. זאת מצוות השבת. אם כך, אם זו מצוות השבת, אז בוא נראה מה עומד במוקד העבודה במקדש. והעבודה במקדש, המקדש הוא בעצם מקום השכינה. בנו בניתי בית זבול לך, ועשו לי מקדש.
זה הדירה שהקדוש ברוך הוא מבקש שנבנה לו בתחתונים, בעולם. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו שנבנה לו דירה בתחתונים, דירה בעולם, וזה המקום משכן השכינה. והמקום הזה במקדש, זה שהקדוש ברוך הוא שורם, משלה את שכינתו במשכן, זה ביטוי לכך שהקדוש ברוך הוא לא רק ברא עולם. פעם, היו היה בריאה, אלא הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, הוא מקיים את העולם. כן? המקדש מבטא, הנוכחות של הקדוש ברוך הוא מקדש, היא זאת שמבטאת את קיום העולם התמידי, זה מכוח, זה העולם מתקיים. אלמלא מעמדות לא נבראו שמיים וארץ. כן? המעמדות, המעמד של המקדש, העבודה היומיומית במקדש, היא זאת שמקיימת את העולם. כן? והקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, כשהקדוש ברוך הוא שורה בתוך המקדש, אז הנוכחות שלו היא זאת שמקיימת את העולם כל הזמן. אז כבר אין צורך בשמירת שבת כדי להעיד את העדות הזאת. כי כל עבודת המקדש היא זאת שמקיימת את העולם, היא זאת שבעצם אומרת, הנה זה בית זבולך, זה בית השכינה, וכאן העולם מתקיים יום יום. כשאתה רואה שהעולם מתקיים יום יום מכוח השכינה שנמצאת, אז אתה לא צריך להעיד על זה שיש בריאת עולם, על זה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. מובן? ולכן השבת, עבודת המקדש דוחה את השבת, היא לא זקוקה לשבת, העדות של השבת היא כל עוד השכינה לא שורה בישראל, כן? וכביכול כל מסתתר בשפריר חביון, הקדוש ברוך הוא נעלם במרכאות, לא גלוי, לא נגלה, אז צריכים בני אדם להעיד על קיומו, להעיד על זה שיש בריאה. אבל ברגע שיש מקדש, ויש בית מקדש, ויש מקום של השכינה, ושם המקום הזה מבטא את העבודה המורה על השגחת השם יתברך בפרטיות, ומקיימו בכל עת ברצונו יתברך, אז יש לך את זה, אתה לא צריך את העדות החיצונית, יש לך את הנוכחות האינטנסיבית שמקיימת את העולם, אתה לא צריך את העדות הזאת. אבל כל זה אחרי שיש בית מקדש, אחרי שיש משכן. אז יש שכינה, ויש נוכחות של שכינה בארץ, כן? אז אתה לא צריך את השבת. אבל לכן בניין בית המקדש לא דוחה שבת. כי בניין בית המקדש הוא קודם לה, להשראת השכינה. כי כדי שתשרה השכינה, צריך שיבנה המקדש. ולכן כל זמן שלא נבנה המקדש, עוד אין שכינה, לכן צריך... זה צריכים לשמור את השבת, לכן בניין בית המקדש אינו דוחה שבת. זה מה שאומר כאן. אבל בניין המשכן והמקדש לא דוחה שבת. דכל זמן דלא נבנה המקדש, אין השכינה שורה בישראל. ובאמצעיות משכן ומקדש, השכינה שורה בישראל. וכל זמן שאין שכינה שורה, הלא, לא נדחית שבת. רק כשהשכינה שורה, והיא מקיימת את הבריאה היומיומית, אז אתה כבר לא צריך, כן? כביכול אין צורך בשבת, מלא עבודת בית המקדש דוחה את השבת, כן? אבל בכל עוד לא נבנה המקדש, כן? אז אין עדיין שכינה, לכן צריכים לשמור את השבת. עד כאן זה ברור. אבל עכשיו הוא רוצה להסביר לנו, הרי אתם זוכרים את השאלה, עוד לא ישבנו על השאלה שלנו. כי השאלה שלנו הייתה, למה בציווי הראשון, כן, השבת נמצאת בסוף, ובציווי השני, כן, בביצוע, השבת נמצאת בהתחלה. את זה הוא לא הסביר לנו, כן? הוא רק הסביר לנו למה יש הבדל בין העבודה עצמה במקדש, לבין בניין בית המקדש, למה העבודה עצמה כן דוחה שבת, ובניין בית המקדש לא דוחה שבת. עכשיו הוא אומר לנו דבר נפלא, ואני אומר אותו קודם כל בעל פה, ואחר כך נראה אותו בפנים. הוא אומר לנו כך, עם ישראל עמד, התייצב בתחתית ההר, ועמד וקיבל תורה.
ובמעמד הזה שהוא קיבל תורה, נאמר לו שם בסוף פרשת יתרו, מה נאמר? שהשראת השכינה אינה תלוית מקום. שכינה יכולה להיות בכל מקום. מלוא כל הארץ כבודו. איפה זה כתוב בסוף פרשת יתרו? בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. זה לא חשוב מקום מסוים. אתה בתל אביב, אתה באפולה, אתה בקרית שמונה, אתה בבאר שבע, כן? מזבח, תבנה המזבח, תבוא ותקריב, בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. אם השכינה שורה בכל מקום, בעקבות מתן תורה, ועם ישראל, והקדוש ברוך הוא משרה שכינתו בתוך עם ישראל, ממש בצורה רחבה, אז יש כבר שכינה גם בלי מקדש. שונה הדבר בעקבות חטא העגל. מה שקרה בין השבת של כי תישא לשבת של ויקהל, זה מה קורה באמצע? זה הקטסטרופה, זה הטרגדיה של חטא העגל. בעקבות חטא העגל, אז הסתלקה שכינה. כן? ובני ישראל התנצרו את עדיה מהר חורב. אין כבר אותם כתרים מיוחדים שמבטאים את השראת השכינה על עם ישראל בלי תנאים, בלי כלום. אז אילו היו בונים את המשכן לפני חטא העגל, אילולא היה חטא העגל, אומר המשך החוכמה, אפשר היה לבנות את המשכן גם בשבת. כי יש שכינה. ואם שכינה שורה בישראל, אז לא צריך לעדות על... יש שכינה! רק אחרי חטא העגל, שבו נסתלקה שכינה, ועכשיו התנאי להשראת השכינה בעקבות חטא העגל מהו? שיהיה בית מקדש, בלי בית מקדש אין שכינה. אז בינה על בית המקדש לא דוחה שבת. מבינים את העוצמה של הדברים? בואו נראה את זה בפנים. אבל קודם שעשו בני ישראל העגל, הלא היה תנאי בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. והשכינה הייתה שורה בישראל שלא באמצעות המשכן. כן? אפשר היה להשרות, בכל המקום אשר אזכיר את שמי. רק הוא היה מקום מיוחד לעבודה ולהשראת השכינה. נכון? פה הוא מתמודד עם שאלה, אז מה אתה רוצה להגיד לי? שלפני חטא העגל לא היה צריך משכן? אז בכלל למה מוזכר המשכן לפני חטא העגל? לכן הוא אומר לנו, לא, אל תתבלבלו. לא אמר, הוא לא אומר שבלי חטא העגל לא היה משכן. לא היה צריך משכן. יש דעות כאלה. הוא לא נמצא שם, הוא לא הולך לשקף את הדעות האלה. הוא בא לומר לנו, גם בלי חטא העגל היה משכן. אבל בלי חטא העגל, המקדש והמשכן לא היו תנאי להשראת השכינה. גם בלי חטא העגל, בלי חטא העגל, השכינה הייתה שורה בישראל גם בלי מקדש. המקדש היה מוקד העבודה. אפשר היה לעבוד גם כל אחד בכל המקום אשר הזכיר את שמי, כן? אבל מוקד העבודה היה במקדש, היה אמור להיות במקדש. אבל המקדש לא היה תנאי לחלות השכינה. כי לפני חטא העגל, חלות השכינה יכולה להיות בכל מקום. בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. יש ציווי למשכן. גם בלי חטא העגל יש ציווי למשכן. אבל שכינה קיימת גם בלי משכן. בכל המקום. ולכן אפשר לבנות את המשכן גם בשבת. והשכינה הייתה שורה בישראל שלא באמצעות המשכן. רק הוא היה מקום מיוחד לעבודה ולהשראת השכינה. אבל לא באופן שעל ידו יזכו לראות בכבוד השם יתברך. זה לא היה תנאי שדווקא על ידי המקדש יזכו לראות בכבוד השם יתברך. כי בני ישראל בעצמם הם היו המעול להשם יתברך. עם ישראל זה המרכבה לשכינה.
הם בעצמם מבטאים בנוכחותם, כן, בקיומם את זה, כיוון שעם ישראל נושא את שם השם ומתנהג ואומר נעשה ונשמע ועומד לפני הקדוש ברוך הוא וקושר כתרים לעם ישראל, כן, לפני חטא העגל. אז הקדוש ברוך הוא נוכח בעולם באמצעות עם ישראל. עם ישראל הם בעצמם היכל השם, והיכל השם המה בלבבי משכן אבנה אל האדר כבודו, כן, אני עצמי הוא המשכן של הקדוש ברוך הוא. אני, כל אדם מישראל הוא המשכן לשכינה, הוא הביטוי להופעת השם בעולם. כל זה קודם לחטא העגל. אז היה בניין המשכן כאחד מפרטי צורך העבודה אחרי, רגע, פה משהו, שנייה, אבל לא באופן של ידוע יזכו לראות בכבוד השם יתברך, כי בני ישראל בעצמם הם היו המעון להשם יתברך, והיכל השם המה. אז היה בניין המשכן כאחד מפרטי צורך העבודה אחרי בניין המשכן אחר העגל. אבל צריך להיות פה איזה, יש פה איזה משהו חסר פה במשפט, הוא לא מושלם, כן? אבל בבניין המשכן אחר העגל, שכיוון שהשראת השכינה וכבוד השם יתברך חופף על בני ישראל קודם בניין המשכן, אם כן תו עבודה וכל צרכיה אף בניין המשכן דחי שבת. זאת אומרת, לפני חטא העגל, בניגוד למה שיקרה אחרי חטא העגל, שהמשכן הוא התנאי להשראת השכינה, בקודם חטא העגל כבוד השם יתברך חופף על בני ישראל גם קודם בניין המשכן, ואז אם כך שוב עבודה יכולה לדחות את השבת. לכן נאמר משכן קודם לשבת בפרשיות תרומה תצווה כי תישא, לפני חטא העגל אפשר לדבר על בניית המשכן, והשבת לא צריך להזכיר. למה? כי אתה יכול לבנות את המשכן בשבת, את השבת מזכירים בסוף, כן, כדי לשמור אותה בגבולים, לא כדי לשמור אותה במשכן. במשכן לא צריך, כי אפשר בניין בית המשכן, בית המקדש יכול לדחות שבת, כן? אבל אחר שחטאו בעגל, יש חטא העגל, ומה קרה שם? הלא לא היו ראויים לכבוד השם יתברך, רק באמצעיות המשכן. אומר הקדוש ברוך הוא, זהו, אני לא הולך, אני שולח מלאך, אני לא נמצא איתכם, כן? אז משה רבנו מתפלל וכולי, ולוקח לו זמן, והקדוש ברוך הוא מתרצה, אבל עדיין זה לא חוזר למציאות הזאת שקדמה למשכן, כן? והתנצלו בני ישראל את ידיעם בהר חורב, כן? ומהר חורב, ואז בעצם כאן יש אחרי חטא העגל, התנאי להשראת השכינה בישראל הוא דווקא בניין בית המקדש. ורק אחרי שיש בית המקדש, אז יהיה כתוב בסוף מה שנקרא בשבת, בעזרת השם, הפסוקים האחרונים של ספר שמות, כן? וכבוד השם מלא את המשכן, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן וכולי, כי הענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לבוא לעיני כל בית ישראל וכל מסעים, יש שם שכינה ששורה. רק אז שורה השכינה. אם כן, הלא לא היו ראויים לכבוד השם יתברך רק באמצעיות המשכן, אם כן לא נדחית בבניין המשכן, לכן נאמר שבת קודם. שם צריכים להקדים לך את השבת, כי צריכים לשמור את השבת כשהולכים לבנות בית המקדש, כי עדיין אין השראת שכינה. וכמו שפרש רש"י הקדים להם ציווי שבת למשכן, לאמור שאינו דוחה שבת. פירוש נפלא שנותן לנו את המשמעות של ההבדל בין המקדש לבין השבת, כן, או הקשר בין המקדש לשבת, בין מקדש המקום למקדש הזמן, כן? כל עוד אין מקדש במקום, מקדש במקום זה מנחיח את הקדוש ברוך הוא בהוויה, במציאות, כן? כל זמן שאין הנחחת הקדוש ברוך הוא בזה, צריכים להנחיח אותו בתוך קדושת הזמן. אבל ברגע שהיה חטא העגל, זאת אומרת, יש פה עוד נקודה, צריכים לזכור, יש פה שלוש דרכים, אם תרצו, להנחיח את הקדוש ברוך הוא בעולם.
עם ישראל יכולים להיות בעצמם מיכל השם, מרכבה לשכינה. וזה מה שקורה אחרי מתן תורה ולפני חטא העגל, כן? אז עם ישראל הוא בעצמו מרכבה לשכינה, הוא בעצמו מנחיח בהוויתו, בנוחותו, בקיומו את הקדוש ברוך הוא בעולם. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני נמצא בכל מקום, כן? ברגע שיש עם ישראל, כן? שנושאים הם מרכבה, כשאני אומר מרכבה לשכינה, אתם מבינים מה מושג מרכבה. אני אסביר את זה בעברית פשוטה, כן? זה מושגים גדולים, אבל אנחנו מדברים כרגע רק בשפה הפשוטה. מרכבה, כשאתה רואה מרכבה, כן? אתה יודע שהמלך נמצא שם, כן? כי המרכבה נושאת את המלך. לכן כשאתה רואה את המרכבה של המלך, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. ויראה את השם יושב על כיסא רם ונישא, אומר שם הנביא, כן? ויראה את השם יושב על כיסא רם ונישא. ומישהו נושא אותו, כשאתה רואה את מישהו נושא אותו, אתה רואה מרכבה, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא נמצא שם, כן? ועם ישראל מיד אחרי חטא העגל, הם המרכבה על השכינה. הם בהתנהלותם, בהתנהגותם, הם נושאי המרכבה, כן? הם עצמם, בעצם קיומם, שם השם נקרא עליך. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. מה הפשט? הפשט הוא שעם ישראל, עמי הארץ רואים ששם השם נקרא עליך, שאתה נושא את השכינה, אז הם מפחדים ממך. למה מפחדים ממך? ויראו ממך. לא שמפחדים ממך כאדם, אלא מפחדים מן השכינה, כן? את השם אלוקיך תראה, כן? הם מפחדים כי אתה מבטא, מנחיח את השכינה. ממילא בני אדם פוחדים מן השכינה, יראים מן השכינה. אז זה צד אחד. צד שני, של הופעת השם בעולם, היא באמצעות קדושת הזמן. כל עוד אין מקדש, כל עוד אין תורה, זה כבר מהיום, מששת ימי המעשה, כן? ויברך אלוקים את יום השביעי וקדש אותו. ואז שבת היא עדות על בריאת העולם, היא עדות על זה שיש קדושה בריחו בעולם. אנחנו מנכיחים אותו באמצעות השבת, באמצעות השבת אנחנו אומרים, יש בורא לעולם. ויש אפשרות שלישית כמובן במקדש המקום, כשהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו במקום, והוא מבטא את נוכחותו במקום, עם השגחתו, ועם כי באמצעות ההשגחה שלו, באמצעות הנוכחות שלו במקום, הוא מקיים את הבריאה כל הזמן, אז הנה הוא נוכח. אלה הם שלושת הדרכים המוצעות כאן. ואז הוא אומר לנו שבשלב הזה, שבין מעמד הר סיני לבין חטא העגל, אז יש שכינה באמצעות כנסת ישראל, כן? הם המרכבה לשכינה. אפשר לבנות בית המקדש גם בשבת, כשכינה נוכחת בארץ, כן? אחרי חטא העגל, אז עם ישראל מאבד את ההילה שלו, את ההילה הזאת, שהיא בעצם שם השם נקרא עליהם, כן? וצריכים עכשיו לבנות בית מקדש, כי עכשיו השכינה שורה רק על ידי המקדש, התנאי להשראת השכינה הוא על ידי המקדש, זה בעקבות חטא העגל. לכן קורה השלב השני הזה, שבו כאן בניין בית המקדש לא דוחה שבת. אחרי שיבנה בית המקדש, השכינה תשרה במקדש, כן? אז העבודה תדחה שבת. למה? כי כבר יש שכינה, אחרי שיש שכינה, אז העבודה דוחה שבת. עד כאן.